שלום, שמי ליאור, ואני שמח להציג בפניכם היום את הטלוויזיה החדשה שלנו, טלוויזיית סמסונג, טלוויזיית LED עם טכנולוגיית QLED, שתכף נדבר עליה. זו טלוויזיית סמארט 4K, הדגם שלה זה QE55 Q70T, כפי שניתן לראות כאן, או בקיצור Q70T 55 אינץ'. זו טלוויזיה בטכנולוגיית תצוגת 100% QLED ללא צריבת תמונה. הרזולוציה שלה היא רזולוציה של 3840 על 2160. יש לה מעבד תמונה קוונטום פרוססור 4K, ניגודיות וטכנולוגיית הערה דואל-לד, שנותן תמונה חדה וצבע עמוק. יש לה מנגנון תאורה חכמה שנקרא מיקרו דימינג UHD, ואינדקס איכות תמונה PQI 3400. חוץ מזה יש לה מעבד בינה מלאכותית AI עם מנגנון אקטיבי לומד, זווית צפייה רחבה במיוחד Wide Viewing Angle, ועוצמת הרמקולים שלה זה 20 ואט RMS, כולל ביטול רעשי סביבה והתאמת צליל אדפטיבית לתוכן המשודר. עוד משהו שקשור לשמע, אז יש לה בלוטות' עם יציאת שמע לאוזניות ואביזרים חיצוניים, מקרני קול תומכים ויציאה אופטית. כפי שאמרנו, זו טלוויזיית סמארט TV עם מעבד של 4 ליבות. יש לה וי-פיי מובנה, וכמובן שגם חיבור קווי, אפליקציות, דפדפן מלא, שיתוף שיקוף תוכן ותמיכה בבית חכם, התממשקות לטלפונים ניידים, מולטי-ויו וצפייה בשני מקורות יחד. יש לה מצב גיים אוטומטי ייחודי לחוויית משחק מושלמת. השלט שלה, שאנחנו נראה אותו בהמשך, הוא שלט חכם לשליטה על מכשירים נוספים, לחצן ייעודי לצורך נטפליקס, אם יש לכם מנוי. זה מבחינת התכונות. מבחינת היציאות, אז יש לה 4 יציאות של HDMI, פלוס 2 יציאות של USB. יש לה גם טיונר מובנה של עידן פלוס שנקרא DVB-T2, טיונר לווייני PIP. זה מבחינת היציאות והיכולות. המידות של הטלוויזיה במילימטר, אז הרוחב זה 1230, שזה 1.23 מטר. הגובה 705 מילימטר, שזה 70 סנטימטר. העומק שלה הוא 57 מילימטר, שזה 5.7 סנטימטר. והמשקל שלה, המשקל ללא המעמד, הוא 17.2 קילו. יש לה תמיכה מלאה בעברית, וחוץ מזה שפות נוספות לתפריט, זה אנגלית, רוסית, ערבית, צרפתית, גרמנית וספרדית. אלו השפות שנמצאות בתפריט. בואו נדבר ונסביר קצת על ה-QLED. אז טכנולוגיית QLED, שזה קוונטום LED, פותחה על ידי סמסונג כשדרוג למסכי ה-LED. היא שונה מטכנולוגיית ה-OLED שהיו קיימות בטלוויזיות הישנות יותר של סמסונג. בשונה מה-OLED, פאנל ה-QLED לא מאיר עצמאית כל פיקסל, אלא מסודר לפי בלוקים גדולים של פיקסלים, בהם עוצמת האור משפיעה על הבלוקים האחרים. זו טכנולוגיה חדישה, היא נכנסה רק ב-2020, והטכנולוגיה הזו עושה שימוש בחלקיקים שנקראים נקודות קוונטיות, המאפשרות להשיג שדרוג עצום בעומק הצבעים, בבהירות ובאיכות התמונה בכללותה. חלקיקי ה-QLED מייצרים אור שונה לפי גודל החלקיק. אז זה המפרט הטכני של הטלוויזיה. וזו הטלוויזיה עצמה, זו האריזה, קיבלנו אותה ממש היום.
ואנחנו נמשיך מיד עם הסרטון, אחרי שיגיע מתקין, יתקין לי את הטלוויזיה לקיר, ואנחנו נמשיך את החלק השני של הסרטון, אחרי שכבר הטלוויזיה תותקן. אז ביי בינתיים. אז שוב שלום לכם, וכפי שניתן לראות, התקינו לי בשעה טובה את הטלוויזיה על הקיר, והנה האריזה שאני עדיין שומר. חשוב מאוד לשמור את האריזה לפחות שבוע, אפילו שבועיים, הרגע שהתקינו, כדי שאם חלילה יש איזושהי בעיה, אז מחזירים אותה לאריזה, ואיתה מחזירים אותה לחנות שממנה קניתם. אז זו הטלוויזיה אחרי שהתקינו אותה, ויש לי כאן את המדריך למשתמש, שישבתי וקראתי אותו לעומק, להכיר את הכפתורים בשלט, אנחנו גם נעבור עליהם. אז בואו דווקא נתחיל עם משהו ששונה מאוד מכל הטלוויזיות הקודמות שהיו לי, וזה בכל מה שקשור לחיבורים החיצוניים. מקווה שהמצלמה תהיה בפוקוס. אז כל החיבורים החיצוניים, כל החיבורי HDMI וגם החיבורים של אנטנת RF ו-USB, דיסק און קי כשאתם מחברים לטלוויזיה, כל החיבורים נמצאים מאחורי הטלוויזיה. אין שום חיבור בצד, כך שלמעשה אם אתם רוצים לחבר משהו, אפילו דיסק און קי, אתם צריכים להזיז את הטלוויזיה מתוך התושבת. זה לא מאוד מאוד מסובך, מרימים ומוזיזים, עדיף ששני אנשים יעשו את זה, כי סך הכל הטלוויזיה כבדה. אז לפני שנדליק את הטלוויזיה, בואו נדבר על השלט. יש לטלוויזיה הזו שלט מאוד מאוד חמוד, מאוד מאוד קומפקטי, אין בו הרבה כפתורים בכלל, אין בו כפתורים הקשים. יש כאן כפתור שאני עכשיו מצביע עליו עם האגודל, שאפשר דרכו להגיע לספרות כדי להקיש, הכל נעשה על המסך. זה הכפתור העליון, הוא כפתור הדלקה. הכפתור הזה הוא כפתור לצורך שליטה קולית בטלוויזיה, כשיש כאן נקודה מעליו שהיא המיקרופון. יש כאן כפתור נוסף בצד ימין שלי, שזה כפתור שנקרא Ambient Mode. זה כפתור שמאפשר לכם להשתמש בטלוויזיה כטפט, פשוט כתמונה על הקיר. כן, יש את האופציה הזו בטלוויזיה הזו. חוץ מזה יש לנו, בואו נרד כפתורים כזה, כמובן השלט המרכזי, ימינה שמאלה, למעלה למטה, וכפתור אוקיי באמצע. הכפתורים כאן, זה כפתור הבית, כאן יש כפתור חזור, כאן יש כפתור לשליטה אם הכנסתם דיסק און קי של סרט או תמונות כדי לדפדף, אז זה כפתור השליטה בדיסק און קי. הכפתור כאן למעלה ולמטה זה כפתור הווליום בצד שמאל, בצד ימין זה כפתור להעברת תחנות. וחוץ מזה יש כאן 3 מקשי קיצור, אני מקווה שרואים את זה בצילום מספיק ברור. הכפתור הימני שכתוב עליו www זה לצורך מעבר לדפדפן. יש כאן כפתור שנקרא פריים וידאו, למי שיש מנוי לפריים וידאו, אז קיצור דרך ישירות. וכנ"ל לגבי נטפליקס, אם יש לכם נטפליקס, מנוי לנטפליקס, לחיצה לכפתור. זהו, זה סך הכל השלט. חשוב לציין שבהפעלה הראשונה של הטלוויזיה, וזה כדאי מאוד לעשות עם המתקין של סמסונג שיגיע אליכם, או מטעם נותן האחריות שיגיע אליכם, תצטרכו לעשות הרבה מאוד הגדרות לטלוויזיה. קודם כל להגדיר וי-פיי, להכניס את הסיסמה, להגדיר בדיוק את הרשת. אחר כך תצטרכו להגדיר, במקרה שלי, לי יש הוט, אז תצטרכו להגדיר את ההוט. זה איזשהו הליך קצת מורכב, צריך לחפש בדיוק את ההגדרה אחרי חיבור כבל HDMI. אם יש לכם פלייסטיישן כמו שלי, כדאי מאוד כבר עם המתקין לעשות את זה. כנ"ל אני אפילו עשיתי את החיבור לעידן פלוס,
יש שם מספר הגדרות וגם הפעלה ראשונה של הטלוויזיה, שאפשר כמובן לעשות את זה לבד לחלוטין, אבל אם כבר מגיע אליכם מתקין, אז שישב איתכם על ההגדרות, זה חלק מהתפקיד שלו. הוא יישב ויגדיר לכם את הטלוויזיה, ואז היא תהיה מוכנה להפעלה. זה חשוב. אז עכשיו בואו נדליק את הטלוויזיה, נלחץ על כפתור ההדלקה, והנה הטלוויזיה שלנו כבר דולקת. אז סך הכל התפריט שלה הוא תפריט מאוד מאוד פשוט, מאוד ידידותי. אתם גם מקבלים חוברת הסבר, אפשר גם להוריד באתר של סמסונג, חוברת הסבר ממש ממש בקלות. כפי שאמרתי, הכל נעשה דרך השלט בצורה מאוד מאוד פשוטה. אני כרגע לוחץ על כפתור הבית, כפתור כאן עם סימון הבית, אז אני נמצא עכשיו במצב הבית. אז קודם כל, אם אני מדפדף שמאלה, אז יש לי כאן את כל החיבורים שלי. זה למשל חיבור של עידן פלוס, זה החיבור שלי להוט, ויש לי כאן, כפי שאמרנו, את החיבורים לנטפליקס, לפריים וידאו, לטיווי, יוטיוב, אפשרות להיכנס ישירות ליוטיוב. הנה, אני נכנס למשל עכשיו ליוטיוב, אני יכול לעשות למשל חיפוש, לעשות חיפוש, ולהגיע אל הערוץ שלי, יציאה מיוטיוב. יש כאן משהו שנקרא סמארט פינגס, גלריה ואינטרנט עם דפדפן מלא, שאפשר פשוט להיכנס לאתר מסוים, כך מתוך הרשימה, או פשוט להקליד כאן את הכתובת. אז למשל ניכנס ונקליד ynet. סיום, ynet, ואני נכנס לאתר ynet, חזרה לעמוד הבית, כדי לחזור חזרה, ונגיד נחזור שוב פעם להוט. אז זה לגבי התפריט. אם אנחנו הולכים כאן שמאלה, אז יש לנו כאן אפליקציות שניתן להתקין, יוטיוב, מאקו, אפליקציות הוא נותן לי אפשרות כאן להתקין. אפשר גם לחפש אפליקציות נוספות. האפשרויות הן בלתי מוגבלות, כפי שאתם יודעים. פשוט לבחור כל אפליקציה שאתם רוצים ולהתקין בטלוויזיה. יציאה. כן. בואו נראה איזה דברים נוספים יש לי כאן. אלו הם כל המקורות שלי שאני מתחבר אליהם. אז כפי שאמרנו, יש לי טלוויזיה ויש לי את הוט ויש לי את הפלייסטיישן שמחובר. הוא יודע לזהות אותו לבד ברגע שאני מדליק את הפלייסטיישן. דבר נוסף שאתם יכולים לעשות, יש לכם כאן הגדרת שלט אוניברסלי, במידה ויש לכם, אז ניתן להגדיר אותו. וברגע שאני נכנס כאן להגדרות, אז קודם כל בהגדרות יש את הגדרת התמונה. אני כרגע בחרתי מצב תמונה טבעי והגדרת גודל תמונה, אתם כמובן יכולים לשנות את זה. כנ"ל לגבי סאונד. עוד הגדרות חכמות, כמובן לחבר את הטלוויזיה לרשת, כפי שדיברנו, היא מחוברת דרך וי-פיי, אז חשוב שתיכנסו כאן לרשת, תפתחו את ההגדרות ותגדירו את זה בהתחלה. יש כאן עוד מאפיינים חכמים נוספים, נגישות ללקויי ראייה או כבדי שמיעה. אלו סך הכל ההגדרות. יש כאן משהו מאוד נחמד שנמצא תחת E-Manual. רגע, נחזור לזה שוב. ב-E-Manual, כמו כל ההסבר
שיש לכם על הטלוויזיה בחוברת. אתם יכולים למצוא כאן ממש בקלות מדריך, פתרון בעיות, השימוש הראשון, כשדיברנו על נגישות, שאלות נפוצות, הכל כמובן בעברית, בצורה מאוד פשוטה. באמת, כמו שלט, גם הטלוויזיה היא פשוטה מאוד. יש לכם כאן אפשרות לכיבוי במצב חכם. דבר נוסף שאני עדיין לא עשיתי בו שימוש, זה אפשרות להתחבר לחשבון סמסונג. אז ברגע שאתם לוחצים כאן, אתם יכולים להיכנס עם חשבון הסמסונג, ואז יש לכם אפשרות להוריד אפליקציות או הגדרה אוטומטית של הטלוויזיה, להתחבר לסמארט פינגס. זה דורש ליצור חשבון. אני כרגע לא משתמש באופציה הזו, אבל חשוב שתדעו שהאופציה הזו קיימת, והם ממליצים עליה בחום. אז זה הכל, זה בגדול הטלוויזיה, ממליץ עליה מאוד. אני חושב שאפשר לראות, לא יודע אם רואים את זה כל כך דרך הצילום, אבל ה-QLED זו תמונה מדהימה, חדה מאוד, ואני בטוח שגם אתם תוכלו ליהנות. אז תודה רבה לכם על הצפייה. ביי ביי.